שלום חברים, שמי גבי ואני המייסד של חכמים פיננסית. הצטרפו אליי לסיור בסדנת חכמים פיננסית בפחות משתי דקות. אם נחסוך נוכל להגשים את החלומות שלנו. נראה איך מחיסכון של 300 שקלים בחודש ניתן לצבור מעל 150,000 שקל. נסביר על אפשרויות החיסכון ואיך עושים זאת באופן פרקטי. רוב העובדים לא מצליחים להבין את תלושי השכר שלהם. נעבור על כל מרכיבי התלוש באופן מפורט שתבינו אותם. זה אומנם רחוק, אבל צריך להתחיל מוקדם. נסביר על הקסם של הריבית דריבית. נציג את מקלט המס של קרן ההשתלמות. נדגים כמה חשוב להתחיל לחסוך מוקדם. החברים שלכם כבר משקיעים? נלמד שזה פשוט יותר ממה שאתם חושבים. כולם מדברים היום על ה-S&P 500. כאן נסביר על מה כל ההייפ. נדבר על השקעות אקטיביות ופסיביות ועל השינוי הטקטוני שמתרחש בשנים האחרונות. נסיים בהדרכה מעשית לרכישת מניות בבית ההשקעות ובבנק. נפרט על 9 ביטוחים שונים. נעשה לכם סדר בביטוחי הבריאות. נלמד לנהל נכון את ההלוואות שלנו. אנחנו משלמים הון על המינוס בבנק בלי לשים לב וחבל. נלמדנו לפרט על סוגי ההלוואות השונים. נדבר גם על ההלוואה הגדולה ביותר שלנו. ונפרט על המסלולים השונים של המשכנתא. נסביר על התאמת התמהיל לצרכים שלנו. ונציג גם את ההחזירים השונים. סדנה פיננסית שלמה ב-370 שקופיות ו7.5 שעות. הצטרפו אלינו ולימדו לנהל את הכסף שלכם.